אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי חג הסוכות, זמן שמחתנו, ככה התורה אומרת, ככה אנחנו רואים גם ביעלה ויבוא, זמן שמחתנו. ובאמת, צריכים אנו לשאול את עצמנו, מה כל כך שמחה גדולה בחג הסוכות? למה דווקא את החג הזה הגדירה התורה כזמן שמחתנו? למה לא פסח למשל? מה השמחה הגדולה שאדם יוצא מביתו אל הסוכה, אל איזה משהו הרעי, מתנדנד ברוח? סוכה צריכה לעמוד ברוח מצויה, הכל עשוי מפסורת, סולת גורם ויקב, הכל הרעי, הכל מתנדנד, הדלת היא לא דלת, הסגירה היא לא סגירה, הנוחות היא לא נוחות של בית, כל צפוף, הקישוטים, קישוטים הרעים. זה לא כמו בבית שיש לך את הסלון ואת הספות והנברשות והשטיחים והרצפה והקרמיקה והשיש והכל ככה ערוך ומוכן. זה משהו פרופזורי, משהו כזה הרעי, יצא מדירת קבע וכנס לדירת הרעי. מה כל כך שמחה לצאת לסוכה? חג פסח לכאורה היה הרבה יותר מתאים לזה. אדם בבית שלו, בני חורין מרגישים כמו מלאכים, יושבים שביב לשולחן בסלון, עם מצעים וקרים וכסתות. לא משנה שגם בסוכה חזל אומרים שצריך להעלות את הדברים הללו, אבל זה עדיין הרגשה של הרעיות. מה מיוחד בחג הסוכות? חג הפסח? ממש לכאורה היה הכי מתאים לעשות לך זמן שמחתם. רמה אריל כותב שאפילו אדם שיש לו משכונות של גויים מזהב ומכסף לא ישתמש בהם אמנם, אבל ישים אותם על השולחן להראות את העושר ואת הנכבדות. אז מה העניין בחג הסוכות באמת דווקא שם הגדירה התורה זמן שמחתם? אלא רבותיי, תמון כאן באמת יסוד גדול ועצום שכל אחד מאיתנו צריך לדעת אותו. והיסוד הוא, כאשר אדם נמצא בעולם הזה ומרגיש שהעולם הזה הוא קבוע פה, כלשון הזוהר הקדוש, אזיל איניש בעלמא, הולך אדם בעולם וחשיב דדילהו, הוא חושב שהעולם שלו, הוא יטיב בו לדרי דרים, הוא יישב פה לדורי דורות. האמת היא ודאי שזה לא כך. כבר צעק דוד המלך בתהילים, מגבר אחיה ולא ירא מוות. הרי העולם הזה הוא עולם ארעי, ימי שנותנו בהם 70 שנה, ומגבורות 80 שנה. רחבם העמל והאבן כי גז חיש ונעופה. ומה רע בכך להרגיש קבוע? רבותיי, צריכים לדעת שמי שמרגיש קבוע, מרגיש חסרונות. כל הזמן לא טוב לו, וכל הזמן הוא מקטר, וכל הזמן הוא ממרמר, וכל הזמן למה ככה ולמה ככה ולמה לא ככה, הוא לא שמח. הוא לא שמח. אדם שנמצא בתחנת מעבר ולא נוח לו שם, הוא לא מקטר, הוא יודע, תשמע, זה בסדר, מעבר, מה לעשות? העולם הזה נקרא פרוסדור. את כן אתכם מצמיחה בפרוסדור, פרוסדור אף אחד לא חושב שהוא קבוע, זה מעבר. עוברים, נוח, לא נוח, עוד בשנייה, תכנס לטרקלין, תכנס לסלון, תכנס לבית, תכנס לחדר השינה, איפה אתה רוצה להתארגן, איפה אתה רוצה לישון, אתה רוצה לאכול. מעבר. אז המעבר קצת רעוע. אז אף אחד לא יושב לקטר את זה. אף אחד לא, איך קוראים לזה בלשון רחוב, לא יתבעס. הוא לא יתבעס על זה ולא ייחס לזה יותר מדי חשוב. בסדר, מעבר, נו. אחד שעולה למטוס, למחלקה של VIP, ובדרך היה לו כל מיני, זה הדרך, מה לעשות, זה הדרך, הדרך הייתה משובשת קצת, אבל עד שם, כשהוא הגיע, הוא יודע, הוא לוקח את זה בחשבון, הוא לא מצפה יותר מדי, אם אין ציפיות גם אין אכזבות. לכן, כמה שאדם מרגיש יותר קבוע בעולם הזה, הוא פחות שמח. וגם, במדרש מופיע, שחג הסוכות זמן שמחתנו, בגלל שזה זמן של באוספך, איך כתוב בתורה? חג הסוכות תעשה לך באוספך מגרונך ומעקביך, זה זמן שאוספים את הגרנות. וכשאדם רואה הרבה תבואה ורואה שהוא אוסף לתוך הבית תבואה
וגורא את הגורן, והוא אוסף את היקב ואת הענבים שלו ואת כל... וואו, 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 הלב שלו מתחיל להתמלא בגאווה, ואני ואני ואני, והוא מתחיל לראות חס ושלום את הכוחי ועוצם ידי, הוא מתחיל להרגיש כאן בעל הבית. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מדירת קבע וכנס לדירת ארעי, אל תתגאה.